לאבד את כולם בשיח שלנו. עלינו ליצור שיח מאופק, סבלני, שמאפשר הבעת דעה בלי פחדים ואיומים, שיש בו מקום לסליחה ולמחילה. שיח שמחזק את המחויבות שלנו לאהבת האדם, כי בצלם אלוקים ברא את האדם. שיח המכבד את מורשתנו, המרבה טוב, המרבה אור ותקווה, ולא מתרכז רק בחושך. כדברי נעים זמירות ישראל, מי האיש החפץ חיים, נצור לשונך מרע, ושפתיך מדבר מרמה, סור מרע, ועשה טוב, בקש שלום ורודפהו. זוהי תורת החיים. בואו נבחר כולנו בדרך שמרבה את הטוב ואת האור שבנו. כפי שבחרתי, אני לשאת את ערכיהם של בניי, אוריאל ואלירז וחבריהם, ערכי הרעות והאחווה הם נר לרגליי, וקריאתם אחי היא לכל אחד מחבריהם, היא קריאתי. אחים אנחנו.